טוב חברים, היום אנחנו נלמד איך לזהות קישורים שהם לא זדוניים, ששולחים לנו חברים, אנשים, כל מיני קבוצות חברתיות, לא משנה מאיפה. ואני אקח לדוגמה קישור ששלחו לי בוואטסאפ, נעשה העתק, קישור הוא תא כתוב, נכנס לחיפוש, אני אחפש את הקישור שאני השתמשתי בו, הנה, זה האתר שאתם רואים, אני אחכה כמה שניות, טוב יאללה. ממשיכים, עושים חיפוש לאתר, נכנס אוטומטית לאתר, שאתם רואים, פה זה האתר. אנחנו פשוט נלחץ על זה, ניקח את הכתובת שהעתקתי, נלחץ על אישור, הוא יסרוק את הקוד, נעשה רק תרגום, שתבינו מה כתוב, נרחיב, בוא נראה, קוד 31, תגובה, מטה, בוא נראה. אז כמו שאתם רואים, פה למטה כתוב כל הפרטים על האתר, כל הדברים, ביטחון, יש פה 5 חברות שהן חברות שהם משתמשים בהן, שאומרים, מאשרים שהביטחון שיש אותם, זה אומר שזה מאושר, אפילו ניכנס לאחד מהם, אנחנו נקטין טיפה מסך, אבל פה בדרך כלל הוא אומר את זה, הוא מאשר את זה שזה מופיע פה, אבל אם יש בעיה, משהו תחפשו